שנים שהם ישבו באותה כיתה מבלי להתקרב, היא מחייכת הוא עוד מתבייש ואיש עוד לא חושב, איש לא יודע מה יקרה להם בהלכה, איש לא שומע מה קורה עכשיו אצלם בלב, והעיקר שנתן בידי אז בחר והיא ידע שהוא יהיה לחדה, החתונה היא רק עניין של זמן, והעיקר שנתן בידי אז בחר והיא ידע שהוא יהיה לחדה, החתונה היא רק עניין של זמן. כשהוא נפצע הופיע נערה וכל אחד ידע, הזוג הזה לא ייפרד במהרה והוא ביקש ידה, והיא יודעת שהבחור שלה חולה ספורט, והוא יודע שהיא צריכה הרבה ספרים לקרוא, ובלילות הזוג יחל לבשל קפה וקינוחים, ובימים יוצאים הם לטייל, את החבר'ה לא נוטשים, צריך לדעת